עכשיו, שאלה מאוד נפוצה, מה עשה אמניטה? מה היא עשה? אחי, תסביר לי, מה היא עשה? אתה יכול להסביר לי בקצרה מה היא עשה? בשביל להסביר מה היא עשה, לא יספיק את כל הזמן שבעולם. באמת, יש הרצאות, שעות על גבי שעות, מה שאני שומע את בבא משה ושניבסקי וכן הלאה. נהיו הרבה דוברי אמניטה, אם פעם היה רק בבא משה ושניבסקי, היום יש קצת יותר, כולל אותי. אז אמניטה עשה, מה היא עשה? היא עשה הכל. מה זה הכל? מה העיקרון? איך היא עובדת? מה זה ויטמינים? מה זה? לא, זה לא ויטמינים ולא כלום. זה היא תואמת בול לרשימת ניורון טרנסמיטרים של קלטנים של המוח שלנו. המוח מתקשר עם הגוף, עם התאים, על ידי ניורוטרנסמיטרים. חלקיקים קטנים כאלו של חומר כימי. אתם מכירים את השמות שלהם, זה דופמין, סרוטונין, אדרנלין וכן הלאה. כל האלו, אם חסר משהו, בן אדם לא שלם. ואמניטה איכשהו ככה מהנפלאות הטבע, נפלאות הבורא, אמניטה היא כוללת בדיוק אותו תפריט, אותה תפריט של הניורוטרנסמיטרים שאנחנו צריכים. כלומר, אם לבן אדם חסר לו טסטוסטרון או סרוטונין, נקבל את זה. ואז ממילא המוח מתחיל לתפקד לפי הגדרות יצרן, לפי מה שהוא היה אמור לעשות, ומשום מה נפגע ונרדם ופה ושם. אז בעצם אמניטה היא לא תרופה, היא לא מרפאה איזושהי מחלה או אחרת, היא פשוט מתקנת, היא מזכירה למוח מה הוא צריך לעשות, מוסקריה, כן. והמוח עשה את כל העבודה, זה לא היא, באמת, זה מוח. היא רק תזכורת למוח, שעון מערער. למוח שמה צריך לעשות, כמו תזכורת, כמו יש לי תזכורת, אני קורא מה השאלות הנפוצות. אותו דבר, היא התזכורת למוח, מה צריך לעשות. זה מצא ביטוי בהמון דברים, ברובד גופני וברובד נפשי וברובד השכלי, אולי יש עוד רבדים, ברובד הגופני, תיקון הגוף, קודם תיקון הנפש, מלא ניסים ונפלאות, החל ממחלה הכי גדולה, בעיה הכי גדולה בין המחלות, שזה אונקולוגיה, יש לי מקרים הפסיקה התפשטות הגרורות והגידול התחיל להצטמק. כולל כל המחלות כל הדלקות, היא אנטי-דלקתית, אנטי-ויראלית, ויש מחקרים, פשוט לא מפרסמים את זה, אחר כך נתייחס למה. למה לא מפרסמים אותה? זו שאלה טובה גם. אז אם היא כזאת קולבויניקית וכזה פלא, למה לא? למה? ומה יעשו כל האלו שעכשיו מחרים בבית מרקחת, ומחרים אחרי תאגידים של אלכוהול, תאגידים של תרופות, תאגידים של משרד הבריאות, משרדי בריאות בעולם, מה יעשו? באמת. אז ודרך אגב, הרדיפה הראשונית שהיה נגד פטריות הפלא ונגד אמניטה בפרט, כנסייה. מה עשה אמניטה, אתם שואלים? שאלתם על כל מיני מחלות, סיפרתי קצת, משכך כאבים, אנטיווירלית, אנטיבקטריאלית, ניסים ונפלאות, ובין היתר משחררת את התודעה מעבדות, שהתודעה נמצאת בתוך איזה קופסה, איך אומרים לחשוב מעבר לקופסה הזאת? היא מציעה מהקופסה. הקופסה הזאת נקראת מצרים, לא השתנה כלום, מצרים זה מצר.
הצד הפילוסופי שאני אמרתי לעצמי, אני לא אכנס לזה בהדרכות אז אני מכריח את עצמי לא לדבר על מצרים, שהיא מצילה אותנו משם, ממש כמו משה רבנו מעבדות מצרים. טוב, אז זה אחד מהדברים שעשה גם, אולי זה הכי חשוב. בדרך שהמנית מלווה אותנו, אנחנו עם השתיקה, מה שנקרא דו-שיח הפנימי, שזה מפריע לשאר האנשים לחיות. קודם כל, מה היא עשה, כמו שאמר דוקטור וישניבסקי, אפשר לקחת אנציקלופדיה רפואית וכל יום 20 דקות לפני שינה לקרוא רשימת המחלות. אז כשתסיימו את האנציקלופדיה, תדעו מה עשה המנית. באמת היא עשה הכל. באמת היא עשה הכל, אין דבר שהיא לא עשה, היא עשה הכל. אז אני יכול לספר מה עשתה לי, אז אמרתי, כאב גב נעלם למחרת. פטריות בציפרניים נעלמו תוך שבועיים, הרפס פה היה לי, נעלם תוך 4-5 חודשים. עישון נעלם לי גם תוך 4-5 חודשים. לא רציתי להפסיק לעשן, היה לי אישור, רישיון, יש לי קנאביס רפואי, למה שאני אפסיק? לא חשבתי להפסיק, אבל הפסקתי. פתאום יום אחד, זה דרך אגב נעשה אולי לוידאו נפרד, גמילה מסמים וכן הלאה, גם זה עשה גמילה מסמים, גמילה מאלכוהול, יש מרכז מסוים במוח ששם כל ההתמכרויות משם, אז היא מסדרת את החלק הזה, נעלמים כל ההתמכרויות, כולל הימורים, אלכוהול, סמים, כי לא היה. אז זה בערך על קצה המזלג מה היא עשה. היא עשה הכל. באמת, אין דבר שהיא לא עשה. היא עשה הכל. אך מה? זה לא אומר שהיא עשה הכל, אבל לאנשים שונים. זאת אומרת, אם יש לבן אדם רשימה של 10 בעיות, אז היא תטפל באיזה 8-9, היא תשאיר משהו. מה אני יכול להגיד בקשר הזה על עצמי? נגיד סתם, יש לי איזה חבר שהיא לא ריפתה לו את חורים. לא, אצלי, זה לא, אצלי, לא משנה, באמת. ואני מכיר הרבה אנשים שנעלמו להם את חורים. זאת אומרת, אולי עוד לא הגיע הזמן, כי גם הרפס לא נעלם לתוך שבוע. נעלם תוך 5 חודשים. פשוט היא עובדת לפי סדר. יש לה איזשהו סדר שהיא בונה לעצמה לוז. נגיד, עכשיו אני מטפלת בזה, אחרי שטיפלתי בזה, אני מטפלת בזה. אני מתייחס אליה כמו לחברה שלי, כן, מדבר, היא עשה ככה, באמת זה המוח של הנושא. ובסך הכל פטריה קטנה. אז מה היא עשה? זה מה שהיא עשה. תשאלו יותר מפורט בפרטים.